טוב, שוכחנו עם יוס ג'ייקוב, מנכ"ל התעוררות. שלום לך. ערב טוב, מה יהיה? טירות הרפאים סוף סוף מתמלאות באורחים. מה דעתכם לשכנע אותם לעשות עלייה פשוט? לעבור לגור איתנו? באמת, אנחנו מסתכלים, מסתכלים על הדברים מגיש... מגישה קצת שונה. אנחנו לא מנסים לשכנע אורחים לבצע עכשיו עלייה, אבל התופעה היא בעייתית. כן. ויש הרבה בתים ששייכים לתושבים שהם לא תושבי הארץ. לגבי המספר, יש קצת מחלוקת. העירייה פרסמה דוחות על נוגע לתשעת אלפים בתים. בפועל אנחנו יודעים שכאשר מבחינים בין מי שמחזיק דרכון זר לבין מי שאורח לבין מי שתושב חו"ל שנמצא בארץ, מדובר בכמה אלפים, אולי שלוש, שלושת אלפים, ארבעת אלפים תושבים. Mm -hmm. אבל זאת בעיה חמורה שמשפיעה על העיר שלנו בהרבה מובנים. Um, הדירות האלו עומדות ריקות כל השנה, וכאשר וכש... uh, תושבי הבתים מגיעים uh, בחגים ובמועדים אחרים uh, לארץ לביקורים קצרים, בעצם uh, מתבצע האכלוס היחיד uh, של הדירה ש... של כמה ימים uh, בשנה בפועל. כן. Um, ואנחנו לא, לא, לא מנסים לשכנע, אה, לשכנע אותם אה, לעלות לארץ, להפך, אנחנו פשוט מנסים אה, אה, לגרום למצב, אנחנו רוצים להעלות את המודעות לבעיה הזאת, שיש המון דירות שעומדות ערכות, <מח> והבעיה הזאת היא פוגעת גם ב, אה, באוכלוסייה הירושלמית, גם בחיות של העיר, אה, וגם במחירי הנדל"ן. ש... כידוע, יש לנו מצוקות דיור בעיר, כן. קשה למצוא דירות, כאשר יש כל כך הרבה דירות ריקות. יש לנו פה בעיה. כן, אז איפה עומדת באמת היוזמה לגבות ארנונה כפולה מבעלי הדירות האלו, דירות הרפאים? זה מתקדם? אוקיי, <אח> okay, בישיבת הממשלה עברה הצבעה גם על דירות רפאים וגם על בתים נטושים. <אח> חשוב להבחין בין השניים. בתים נטושים הם בתים ש... שיש להם בעלים, תושבי הארץ, פשוט הבתים מאוד לא הושמשו. ודירות רפאים, אלו הדירות שאנחנו דיברנו עליהן, הדירות ששייכים לתושבי חו"ל. <אח> בפועל עברה קריאה בישיבת הממשלה לגבי הכפלת הארנונה לשני, לשני הדירות האלו, לשני סוגי הדירות האלו. אבל בפועל יש קצת, יש הבחנה דקה בין, ה, בין הסוגים השונים של הדירות. שר, שר הפנים אישר. Uh, בקריאה הראשונה את, את המיסוי הארנונה uh, הכפול, אבל בפועל, בשביל לשנות את המיסוי uh, על דירות רפאים, mm -hmm. uh, מספיק האישור של שר הפנים, בעוד uh, לדירות, uh, של לבתים נטושים צריך גם uh, חקיקה ראשונית. Mm -hmm. כלומר, במקרה שלנו, במקרה של הדירות רפאים שאנחנו מדברים עליהן עכשיו, um, העירייה כבר ממתינה רק לאישור סופי של שר הפנים, mm -hmm. ולא צריך חקיקה uh, ראשונית. ואפשר אה, ישר לגשת אה, לגביית ארנונה כפולה mm -hmm. אה, בשביל, ה... אה, בשביל לנסות לעזור קצת עם התופעה הזאת, כאשר ש... שוב פעם... אנחנו לא, לא מנסים, אין פה קנס. תושב שקונה בית, שיש לו את האמצעים והוא רוצה שיהיה לו בית בירושלים, מותר לו לעשות את זה, הוא לא עובר פה על החוק. ברור. כן? חשוב להדגיש את הנקודה הזאת. <moment> אבל אנחנו כן רוצים להראות שיש לנו כאן בעיה מסוימת, שאנחנו כן צריכים להילחם בה ולמצוא איזושהי דרך להיעזר בה, בה, בכלים שיש ברשותנו. כדי uh, לעודד, אולי המיסוי הכפול הזה י יביא בסופו של דבר uh, לעזרה במימון של uh, דירות ליוצאי צבא או לסטודנטים, זוגות צעירים, um, להשתמש בכספים האלו שיגיעו מהגבייה הכפולה של ארנונה לצרכים חיובים אחרים בתחום הדיור, ולא רק לחזור לקופת העירייה. כן, זה יהיה מעניין לאלה הם יגיעו יוסט ג'ייקובס. Uh, תודה רבה לך. חג שמח, תודה רבה.